בוקר טוב. תן לנו תמונת מצב בבקשה נכון לעכשיו. מה קורה בצד הסורי מבחינת הזרימה של הפליטים לעבר הגבול עם ישראל? אז 200 אלף פליטים בדרך לכיוון ישראל. כשפונים אליי בימים האחרונים מדרה, אין להם איפה ללכת. אז אנחנו מנסים להגיע לירדן, ירדן סגורה, לבנון זה חיזבאללה, בצפון זה רחוק. המקום היחיד, והמקום היחיד שהם יודעים שלא ירצחו אותם זה ישראל. אז יש 200 אלף איש בדרך לגבול ישראל. 200 אלף איש, שתבינו רק. מוטי, אנחנו שמענו דיווחים על כך שיש הפסקת אש וגם שיחות פיוס. הדיווחים האלה לא עוזרים במשהו לפליטים? אוקיי, אז יש אופוזיציה, אופוזיציה מפורקת לגורמים. אז זה לא בדיוק שיש מי שמדבר עם הרוסים ישירות. אז יש כמה קבוצות שמדברות. יש שקט בשעות האחרונות, יחסי. שקט יחסי. תבינו דבר אחד, החבר'ה שם בדרום סוריה נלחמו בחיזבאללה ואיראן 5 שנים עד 2015. ב-2015 האיראנים כמעט הפסידו את סוריה, פנו לרוסיה וביקשו מהרוסים להיכנס. אז מ-2015 עד 2018, שזה היום, הרוסים תוקפים. אז העם הסורי, האופוזיציה, נלחמה באיראן, חיזבאללה, ועכשיו ברוסיה בשנתיים האחרונות, כמעט 3. הם לא הולכים להיכנע ולהרים את הנשק ולהגיד בואו תרצחו אותנו, כי הם ראו מה שקרה בדמשק, והם יודעים שמה ש... תזכרו, דרה זה המקום שהאופוזיציה, שהמהפכה התחילה. ברגע שדרה נפלה, זהו, הסתיימה המלחמה. אז אני לא בטוח שירימו את הידיים. תגיד, מוטי, אני חייב להבין משהו. מה אתם עושים, או כיצד איתם בעצם לעזור להם מן השטח הישראלי אם לא נותנים להם להיכנס? איך עוזרים להם? אז קודם כל צהל עושה עבודה, מה שצהל יכול לעשות זה להכניס כמה שיותר סיוע, כמה שיותר מהר לצד הסורי גבול ישראל. אז לפני כמה ימים נכנס סיוע, מה שאני מקבל מבפנים, מה שאנשים מבפנים מבקשים, עוד פעם 200 אלף איש זה לא 20 אלף איש, וצריכים המון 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 סיוע, אז אין מספיק, מה שצהל הכניס זה מצוין, זה כל הכבוד למדינה שלנו, זה פשוט לא מספיק. אז מה שאני הייתי מבקש, מה ש, אתה יודע, התקפו אותי ברור, מה שאני הולך להגיד לכם, אבל לפני יומיים הייתי במוזיאון, בבית של אנה פרנק באמסטרדם, ויצא, ממש יצא, שזה היה מתוכנן 50 שנה מראש, יצא שהייתי שם באנה פרנק, ואני קורא מה שקרה לאבא שלה, שביקש אישור להגיע לבריטניה, ביקש אישור להגיע לארצות הברית, דחו לו את הוויזה, לא נתנו לו להיכנס, וכולנו יודעים איך אנה פרנק סיימה. מה שאני מבקש מהמדינה שלנו, זה לא להביא 200 אלף איש לישראל, אבל יש שם ילדות שאנחנו יכולים להציל. אבל אם אתה פותח את זה, תודעתית אפילו, אתה בעצם פותח דלת ואפילו סוג של חריץ לדרישות בינלאומיות שאומרות, טוב, אתם שם, תעזרו להם. אז אתה מתחיל אולי עם 5 ואתה גומר עם 500 אלף. אין איזה סוף. אנה פרנק. תזכרו, מי שרואה את זה, תזכרו את השם אנה פרנק. כן, אבל אנה פרנק הייתה התפרסמה בזכות היומן, כמוה היו המוני ילדות, אז אנחנו מחזירים אותך לשאלה של הטיר. ברור. אז מה למדנו מהיומן? מה למדנו? המלחמה כמעט הסתיימה, אם לא ישינו עליהם, היא יכלה להינצל. אז היא סיפרה את הסיפור שלה ביומן הזה. אז הסיפור של אנה פרנק זה לא הסיפור של היומן. ביומן מסופר את הסיפור של אנה פרנק. מה שקרה לאנה פרנק, כולנו יודעים בדיוק מה שקרה לאנה פרנק. אז אני מסכים איתך, יש שם מאות אנה פרנק היום בסוריה, עכשיו בסוריה, שיכולות לסיים די דומה לאנה פרנק. תבינו שבשבע שנים האחרונות המון ילדות נאנסו מהחיזבאללה, מאיראן, שאנסו אותם. אז הם לא ירימו ידיים מחר, כי הם יודעים איך הם יסיימו. אז מי שרואה את זה בארץ, תחשבו בראש שלכם מה קרה לאנה פרנק. אז עוד פעם, לא ביקשתי 200 אלף איש להיכנס לסוריה, לישראל, סליחה. כן. מה שאני מבקש, תזכרו את השם אנה פרנק, יכולנו אולי להציל אחת. אז אולי אתמול הכניסו 3 ילדים ומבוגר לבית חולים מצוין. בואו אוקיי. נכניס כמה ילדות שההורים... שמענו, מוטי כאן, נראה לי שהבנו את המסר שלך. תודה רבה לך, אדוני, נשיא ארגון ההומניטרי, עמליה, שמסייע לפליטים בסוריה.